אהלן, אני שי פסטרנק, אני סופר וכתבתי ספר בשם זיווה, שנמצא עכשיו בכל חנויות הספרים. אנחנו נמצאים בחיפה, בפינה של הרחובות הנטקה והפרחים, זה על הגבול בין שכונת רוממה לשכונת אחוזה, מקום שיש בו גדר וליד הגדר תהום ובתחתית התהום יש יער. וכאן, לפני 30 שנה, היה מקרה מזעזע. אני הלכתי לי ברחוב, ממש בנקודה הזאת, וביד שלי היה ארגז כבד, ובתוך הארגז זיקית. למה הייתי עם ארגז עם זיקית? כי חבר של אחי השאיל לנו ליומיים את הזיקית שלו, והייתי צריך להחזיר לו אותה. וכמו שאני הולך כאן ברחוב הפרחים, בא מולי ילד, לא חשוב מה שמו, אם הוא צופה בנו עכשיו הוא יודע שזה הוא. והילד הזה לקח בכוח את הזיקית, סובב אותה מעל הראש, כמו שאני מסובב את הבננה הזו, וזרק אותה לתהום. במשך 30 שנה, גם אני, גם אח שלי, גם חבר של אח שלי, חשבנו על הזיקית הקטנה והמסכנה, מה קרה לה בעצם? אנחנו לא יודעים מה קרה לה. אבל אז היה לי רעיון, אולי כשהזיקית הגיעה לתחתית התהום, היא נחתה בשלום והפכה לזיקית ענקית, חזקה, וגם בעלת כוחות מיוחדים, כוחות קסם. ואולי אפילו הזיקית החליטה להשתמש בכוחות שלה כדי להתנקם באותו ילד, אולי גם להתנקם בילדים אחרים, ובאותה הזדמנות גם במורים שלנו, ובהורים, ובשוטרים, וברופאים, ובקיצור, לעשות בלגן גדול. וכך נולד הרעיון לעלילה של הספר זיווה. דרך אגב, אל תדאגו יותר מדי בקשר לבננה, יש ביער הזה קופים ענקיים שיאכלו אותה ברצון, תאמינו לי. והספר זיווה נמצא עכשיו בכל החנויות. גם ילדים קוראים אותו, גם בני נוער, גם מבוגרים, וכולם מספרים לי שהוא ספר מותח, מצחיק, מלא דמיון. אתם רואים כאן את העטיפה של הספר, כתוב פה פנטזיה ישראלית למבוגרים ולנוער, זיווה, מאת שי פסטרנק, זאת עטיפה יפה מאוד, עם ציור של זיקית ענקית וילד על רקע של יער, עיצבה אותה עופרה אלמוג, את הציור ציירה אלה פסטרנק, ובסך הכל מומלץ לכם לקרוא את הספר.